יודעים שסבא שלום איתנו בכל צעד ושעל. טנטן, לך ולי יש קשר אמיץ של אהבה ותשומת לב שאותי מרגשת. זכור לי ששבת אחת חזרתי הביתה מכם ואתה צלצלת עליי באופן מיוחד וציינת שאתה מצטער שלא הספקת להיפרד ממני כי היית עם חברים. אתה תמיד מבקש לשאר אצלכם לישון כדי להיות איתכם בבוקר, ובכלל, אתה שותפי הקבוע לחטא בחופשות משפחתיות. כיף גדול. טנטן מתוק, אשריך שזכית להורים אוהבים, מסורים ומשקיענים מאין כמוהם. באחים אורי ונדבי המקסימים שמציקים מדי פעם, ובדבדובנית המתוקה שעל הקצפת, יעל שלנו. אתה מוקף במשפחה מורחבת של סבא וסבתא סופר, דודים ודודנים שלא חוסכת ממך אהבה ותשומת לב. טנטן, אתה ילד אהוב ואוהב, מסור וקשוב. עשית שימוש נהדר בתרמיל בו ציידוך הוריך. תרמיל בו טמונים אהבה, אחריות, חברות, נאמנות ואמונה בעצמך. אני מאחלת לך שמצפן זה שקיבלת יוביל את מצפונך בדרך הנכונה. כמובן לא שכחתי את כישורי המטבח שהענקנו לך. כישורים אשר פיתחו את טעמך והבנתך באוכל, ובמיוחד בסטייקים משובחים. בהצלחה. בהצלחה. טוב, אנחנו כרגע נעבור להפתעה שהכינו החברים ליוני. החברים הראשונים